יש פה את הלואיזה, שאני ממש אוהבת לואיזה, אני שותה הרבה. שיבה זה בשביל אבי, מת על שיבה. והילדים זה הפלפלים, רק מחכים שהוא רגע, יהיה. היה לכם גם תותים, לא? התותים זה עכשיו לא העונה, אבל הם אכלו, קטפו, כן, הם אכלו תותים ישר מהקיר. הנה עוד אחד מתחיל לצמוח. עכשיו, הילדים לא מצליחים לחכות שזה יהיה אדום. הם אוכלים את זה כשזה ירוק. אז עכשיו זה, יש עליו ריבים, כאילו, מי יכול לעשות? אם אני לוקחת את זה, אז כאילו זהו, לא אוהבים אותי. יש עליו ריב עכשיו. ולשבת פה עם הנדנדה והצמחים זה באמת משהו מדהים. ובאמת, שום תחזוקה, הבת שלי לוקחת לפעמים מספריים, קצת גוזרת את היבש, ובזה זה מסתיים. זה צומח לבד, זה השקיה עצמאית. איך זה עובד? מאיפה? מה הם הגיעו מפה בעצם? כן, אז לא עושים כלום, זה פשוט גדל וצומח ויפה, מבלי שזה משקיע וזה טיפת מאמץ, ואני בן אדם, כאילו, אין לנו שנייה לנשום, אז מבחינתי, כל מה שפורח לבד, גם היינו הורגים תמיד צמחים, כאילו, אי אפשר, זה לא מחזיק יותר שבועיים צמח יציץ של ננס, עד שבועיים זה נס. עכשיו זה ככה כבר כמה חודשים, אנחנו לא עושים שום דבר. חכה לתותים שיחזרו, ואני רוצה כבר להוסיף פה עגבניות שרי. לא גידלתם שרי? נוסיף כאן, יש כאן, זה גם כיף, המודולים הם נשלפים. אתה כל פעם יכול לשנות, להחליף צמחים, לשנות מיקום. נגיד, אמרתי לאבי, בא לי שהפרחים הם היו פה למטה, ובא לי שהם יהיו קצת למעלה כדי לראות את זה. לא יכולה לגוון, לשחק עם זה. ואז פשוט החלפנו מיקום, זה כאילו הכי פשוט שיש את המוצאים, מחליף, עגבניות שרי רצינו להוסיף עוד קצת תבלינים שהייתי רוצה, מערבה. זאת אומרת, לא צריכה ללכת לשוק. לא, אני לא הולכת כבר, אני לא קונה שום דבר.